שלום לכולן, תודה שהצטרפתם אלינו למפגש היומי של עיניים על עזה. היום אי אפשר לפתוח את המפגש מבלי להזכיר את ההפצצה המזעזעת על בית החולים נאסר בח'אן יונס, שבה הותקפו צוותים רפואיים ונהרגו עשרות, ביניהם גם 4 צלמי עיתונות. הפצצה זו היא עוד מופע של האלימות המחרידה שישראל מפעילה נגד מי שמשמש לנו כעיניים, עיתונאים, צלמים, וכל מי שפונה אלינו מעזה ומשדר לעולם את האמת. אבל לא רק עזה נמצאת בכותרות, גם הגדה, שבה נמשכת אלימות יומיומית שמחריבה חיים וקהילות. האחרונה שבהן היא עקירה של אלפי עצים באל מועייר, בפקודת גנרל ששמו, כמה אירוני, בלוט. היום נמצא איתנו כאן כדי להאיר זרקור על הגדה, האקטיביסט איתמר שפירא, פעיל בנוכחות מגינה, וגם חוקר את עבודת הקבוצה כאנתרופולוג. איתמר ישוחח איתנו על הפעולות של נוכחות מגינה במסע פריאטה. תודה רבה איתמר שהצטרפת אלינו היום. שלום שלום, טוב לראות את כולכם. תודה גם שבאתם וגם תודה לכל מי שמארגן את דגל שחור. זה באמת טוב לדעת שיש גם באקדמיה ככה קול שלא מתכחש למה שקורה בעזה. ואני באמת קצת אדבר על הגדה היום, אבל אני מתרכז בעיקר אני מתרכז במסע פריאטה. אני אעשה איתכם share קצר של המסך שלי, שתראו ככה את המיקום של זה. זה מפה אינטראקטיבית של בצלם. וזה ממש קצר, זה הגדה המערבית, ירושלים פה באמצע, חברון כאן, ומה שנקרא דרום הר חברון או מסע פריאטה. הנה חברון, הנה העיר יטה, העיירה יטה וסמואה, שתי העיירות יחסית גדולות שנמצאות בתוך שטח A. והאזור שנקרא מסע פריאטה, זה האזור של יטה כאילו, הוא פחות או יותר בעיגול הזה. אתם רואים שרובו בצבע כחול ולבן, שהכוונה של הצבעים פה זה שזה שטח C, כלומר שהוא תחת שלטון ישיר של ישראל, לעומת שטחי A ו-B שאתם רואים פה בחום, כמו יטה וסמואה, שהם תחת גם שלטון של הצבא, אבל הרבה פעמים באופן לא ישיר, בחלק מהדברים, תחת הרשות הפלסטינית. בעצם מאז אוסלו, מאז שנות ה-90, אז השטחים האלה של שטחי A, שכוללים 96-97% מהתושבים הפלסטינים בגדה המערבית, אבל כוללים רק 18% מהשטח, הלכו והתנתקו יותר ויותר מהפלסטינים שנמצאים בשטח C, השטח שיועד גם להתנחלויות, גם לעתודות קרקע בשביל התנחלויות, גם לצבא, לשימוש של השטחים. בעצם כל השטחים הפתוחים ושמורות הטבע הישראליות נמצאות בשטחי C. וככה גם הפלסטינים הלכו והתנתקו יותר ויותר, הפלסטינים שבאזורים האלה, שטח של מסע פריאטה, הלכו והתנתקו יותר ויותר מהכפרי האם שלהם, שבינתיים נעשו עיירות ואפילו כפרים. הכניסות והיציאות תמיד נשלטות על ידי הצבא, לפעמים לא באופן ישיר, לפעמים אפשר לנסוע, אבל לפעמים אתה נתקע, ולאט לאט האזור הזה נעשה יותר ויותר פגיע למתנחלים ולפעילות של הצבא. אני חוזר מהשאר, נראות אתכם, שלום. אז האזורים האלה, מה שקורה בעצם באזור מסע פריאטה זה שכבר משנות ה-80 המוקדמות, שנת 80 בעצם, אריאל שרון בעיקר, אבל בכלל הישיבות של הממשלה, התחילו לדבר על איך מיישבים את האזור הזה בהתנחלויות. ההתנחלויות הראשונות היו כרמל, סוסיה ומעון, ובשנת 80-81, כהתנחלויות נחל בהתחלה, כאחזויות נחל מה שקוראים, ומהר מאוד הפכו ליישובים רגילים. ומהם התחילו לצמוח מאחזים, שבעצם התחילו להיכנס לתוך השטחי מרעה של התושבים. התושבים של אזור מסע פריאטה הם בעיקר רועי צאן וחקלאות קטנה של זיתים ודברים, קצת חיטה לרועים, באמת אנשים שחיים באופן הכי מינימלי מבחינת יצור קפיטליסטי נניח, וגם באזורים מאוד פגיעים מבחינת תשתיות מים וחשמל. הם לא מחוברים למים וחשמל, שכמובן שהמתנחלויות שליד כן מחוברים, לפעמים ממש יושבים ליד העמודי חשמל ומעל הצינורות מים שזורמים מתחת לבית שלהם, אפשר לשמוע, והם יושבים במדבר ללא זה.
אפילו שהם כמובן היו שם קודם. והדברים האלה משמשים, הניתוק הזה מתשתיות והניתוק משאר הפלסטינים באזור, משמש לצבא ולמתנחלים את היכולת בעצם להתחיל לצמצם להם את השטחים וגם בסופו של דבר לגרש אותם. כי כשאין לך מים ואין לך חשמל ובסיטואציה כזאת, בעיקר מים כמובן, וכשהבתים עצמם לא מקבלים אישורי בנייה ונהרסים על ידי המינהל האזרחי, ככה לאט לאט קל הרבה יותר לגרש תושבים, כי כשאין לך מים להישאר איתם ובתים כמובן שקשה יותר להישאר. ויוצא שהמאבק של הפלסטינים משנות ה-80 במסאפר יטא להישאר על שטחיהם, הם היו מאוד מאוד מבודדים. בשנת 99, זו הפעם הראשונה שממש היה גירוש מסיבי של 700 אנשים משטחי מסאפר יטא לתוך יטא עצמה. מה שקרה שהפלסטינים התחילו לחזור מיד אחרי הגירוש ב-97, אותם פלסטינים, לא כולם כמובן, אבל התחילו לאט לאט לחזור ולבנות את הבתים ושוב לחפור בורות מים ולנסות לאגור את המים, שכמובן זה נהרס. ודרך ההתמודדות הזאת או המאבק הזה נקראת, עובדת על פי העיקרון הפלסטיני הידוע של סומוד, כלומר להישאר נטוע בקרקע. זה דרך שהיא בגדול דרך, אפשר לומר, לא אלימה, דרך שמתרכזת בחיים עצמם. יש סלוגן כזה ידוע של existence is resistance, או resistance is existence. הדרך להתמודד זה פשוט להמשיך לחיות, להמשיך לשבת על הקרקע, להמשיך להגיע לשטחים שלך עם המרעה, להמשיך להתחתן, להביא ילדים, לחפור עוד בור מים, לנטוע שוב את הקמח וכדומה וכדומה. אבל משנת 97 זה נעשה יותר קשה, כי הצבא התחיל לגרש באופן מסיבי, זה כמובן תקופת אוסלו, והתקופה ששטחי C התחילו להיות על הכוונת של מדינת ישראל באופן יותר משמעותי, כי הייתה תחושת דחיפות, בעיקר למתנחלים, שהנה הולכת להיות מדינה פלסטינית, וכל מה שלא נתפוס עכשיו בגדה ייעלם. והתחושת דחיפות הזאת תורגמה על ידי מתנחלים לעוד ועוד התקדמות לתוך השטח, כשהצבא מלווה אותם כמובן, כי תפקידו של הצבא, אפילו מי שלא היה אידיאולוג של לקחת השטח, תפקידו של הצבא זה להגן על היהודים שנמצאים בגדה. וככה המתנחלים לוקחים עוד צעד, עוד הר, עוד גבעה, והצבא מגיע איתם. ומגיעים הרועים הפלסטינים לאיזה מקום, יורד אליהם המתנחל ומבריח אותם מאוד בקלות, כי זה אנשים לא חמושים, המתנחל כמובן חמוש, והם יודעים, וזה קורה לרוב, שברגע שהם לא הולכים, מיד המתנחל מתקשר לצבא, מגיע ג'יפ, או עוצר את הבן אדם, או פשוט שהבן אדם בורח. וזו הדרך, נגיד, הפחות אלימה של ההתפשטות, אל מול קהילות שהן אף פעם לא היו מעורבות עמוק בתוך המאבק החמוש הפלסטיני. כלומר, זה קל לעשות את זה באזורים האלה. וכך משנת 99, התחילו פעילים ישראלים, שאחר כך התקבצו לקבוצה שנקראת תאיוש בשנת 2000, לבוא ולהשתמש ביכולות שלהם כישראלים, בפריבילגיה שיש לנו כאנשים שהם בעלי זכויות במדינה דמוקרטית ליהודים נגיד, ולעמוד מול הצבא ומול המתנחלים, להגיד רגע, זה השטח הזה לא שלך, רגע, אתה לא יכול לקחת את זה, רגע, אני מצלם אותך, אתה לא יכול להסביר את זה, ופתאום נעשה איזושהי עין חיצונית, פריבילגית, שיכלה לעזור לשנות את הסיטואציה. אחד הדברים... אנחנו כבר בסוף, וואו. אבל אנחנו נשמע בוודאי גם בשאלות ובתשובות, אתם מוזמנים כולם לכתוב בצ'אט, אם אתה רוצה רק לסיים במשפט, ואז נעבור לשיחה. כן, אוקיי, אז אני באמת, סליחה, זה יצא יותר מהר ממה שחשבתי. היום יש דור חדש שגר בכפרים האלה, והוא כבר לא הדור של אנשים שהיום הם בני 50 עד 70, של תאיוש. הדור הזה דור של צעירים, גר ממש בתוך הכפרים, ונאבק באופן אחר ומאוד מעניין, ואני חושב שיש לו גם סוג של אפקטיביות מאוד יפה בדברים האלה, אבל אני ניקח שאלות ואני אמשיך את זה דרך זה.
מצוין, אז עד שהשאלות יתחילו, אולי אתה מוכן לספר לנו קצת על ההרכב של האנשים שמגיעים ופעילים באופן קבוע שם? כן, אז מדובר באמת על ישראלים, אפשר לומר פריבילגיים, הרבה מהם אשכנזים, חילונים, אבל גם יהודים אמריקאים מחו"ל, וגם יש פתיחות כללית גם לאחרים, ואנשים שהם במה שאפשר לקרוא לו השמאל הרדיקלי, אז גם הרבה קווירים והרבה אנשים שמערבבים הרבה מאוד סוגי מאבקים ביחד, גם בירושלים וגם מאבק קווירי וגם מאבק לשחרור של פלסטינים וכדומה. אני חושב שמאוד מעניין לראות את הדור הזה, כי הוא מאוד מאוד שונה מאיך שאנחנו מבינים, אנחנו, הדורות היותר מבוגרים, מבינים פוליטיקה ואיך פוליטיקה עובדת. יש משהו ביכולת שלהם להשתמש בגוף, בלי הרבה תיאוריזציה של איך זה ימנע ואיך זה יעשה, איך זה יעזור, אלא מין פוליטיקה של להיות, של לשים את הגוף שלך ולהיות בשטח, ומתוך שם להבין גם את המורכבויות של ההבדלים בין הפריבילגיות שלנו אלה שלהם, כל הדברים התרבותיים כמובן שעולים מתוך זה, והיעילות ככה נדחפת למקום שני באיזשהו מקום, אבל בפועל יש לזה, אני חושב, דווקא באופן הופכי, יש לזה יותר יעילות, כי יש להם יכולת ממש להגיע קרוב אל הקהילות. יש לנו כאן שתי שאלות, שלוש. השאלה הראשונה של עידו היא האם אתה מרגיש שמשהו השתנה מאז ה-7 לאוקטובר? כן, אני אתחיל עם זה, או שאת רוצה כמה שאלות ביחד? אני אקריא לך כמה שאלות ואולי תוכל לענות יחד. יש שאלה של הילד לגבי שגרת היום במסאפר-יטא, ושאלה של עמליה סער על אם למדת, אם יש משהו שאתה יכול לחלוק איתנו בנוגע לתפקיד של ההתנגדות הזו בהתמודדות עם חוסר האונים ומול הפשיזם הגואה, חוסר האונים של השמאל. אז אני אעצור פה רגע שאני אזכור. אז אני חושב ששגרת היום זה דבר ראשוני שאולי אני אענה עליו. השגרת היום היא בעצם מין שהות בכל מיני כפרים שנמצאים שם, יש איזה 20 כפרים, וכל פעם הכפרים שיותר מאוימים שם יושבים, ויש 3 כפרים יותר גדולים, ובמקומות האלה יושבים וכל הזמן נמצאים במה שנקרא rapid response, כלומר תגובה מהירה, יש רכב של האקטיביסטים, וקופצים פשוט ממקום למקום, לכל התקלות של צבא ממתנחלים עם אחד הרואים, אם זה בתוך הבתים, היום כבר הרבה יותר נכנסים אל תוך הכפרים ואל תוך הבתים, וזה הרבה פחות כשיוצאים למראה, היום זה פשוט נכנסים, מגיעים לתוכו, וברגע שאנחנו מגיעים לשם, שיוצאים תמיד 2 מינימום, לפעמים קצת יותר, אז מיד יש איזשהו סוג של שינוי של נגיד מאזן הכוחות. כי מול מתנחל, אפילו לא חמוש, בן 16, משפחה שלמה יכולה להתחבא בתוך אוהל, מתוך הפחד שאם משהו יקרה ביניהם, מיד יורדים עוד חיילים, ואפילו זה יכול להיגמר בדברים מאוד קשים. כאשר אני מגיע, ועוד אחד מכזה מגיע, מיד הילד הזה עם הכבשים, הוא כבר בעל כוח הרבה יותר קטן. אז ככה זו השגרה בעצם. ויש הרבה מאוד זמנים גם שהם מתים, או לא מתים, הם חיים יותר. הזמנים שבהם יש פשוט חיבור בין אנשים, ופשוט יושבים ושותים תה ושמחות ולוויות וכל מיני דברים כאלה. לגבי... כן, בעקבות ה-7 באוקטובר, לגבי ה-7 באוקטובר, זה באמת, מה שקרה מאז ה-7 באוקטובר, אחד הדברים המרכזיים, זה התפרקות של הצבא. זה לפני מה שקורה אצלנו, זה התפרקות של הצבא, שגם ככה היה מאוד מנוהל על ידי המתנחלים, שהם ידעו מה לעשות. יש שם כמובן את הרבש"צים שמשולמים על ידי הצבא ומחומשים על ידי הצבא, אבל הם מתנחלים מאותו מקום, ככה שיש דברים שהם ביניים בין מתנחלים לחיילים, והיה הרבה יותר שליטה תמיד של הצבא, של המתנחלים על הפקודות של מה הצבא צריך לעשות בשטח. מ-7 באוקטובר בעצם נעלם ה-chain of command, איך אומרים? שרשרת הפיקוד
מיהודה פוקס בזמנו, אלוף פיקוד המרכז, אל החיילים בשטח, כי החיילים בשטח נהפכו להיות הגמרים, הגנה מרחבית, כלומר מתנחלים שגויסו, לבושים מדים, חמושים על ידי צה"ל, יש להם את הרכבים שלהם, כל החיילים עברו לעזה בהתחלה, בחודשים הראשונים, ופשוט הצבא נעשה המתנחלים בשטח. מול הדבר הזה היינו צריכים למצוא דרכים חדשות, או הפלסטינים בעיקר, צריך למצוא דרכים חדשות לעמוד מול זה, כי כבר אין להם את אותם חששות שהיו לצבא, ואת אותם, אפשר לומר, היגיון מסדר של הפעולות שלהם. אז זה הדבר המרכזי שזה עד היום לא השתנה באופן מהותי. אני חושב שמה שקורה היום, אחרי כמה חודשים של ההתחלה, זה שהצבא שחזר להיות עם שרשרת הפיקוד כבר הבין שעכשיו אי אפשר להיות לעומתי בשום צורה, והזכרת את אבי בלוט, זה התוצאה, שבעצם היום הפיקוד המרכזי הוא באותו ראש בדיוק כמו של המתנחלים. כלומר, בגדה ההפיכה קרתה כבר לגמרי. יש כאן שאלה מתמר שקשורה לנקודה שהזכרת, ולגבי הפעולות הקונקרטיות, איך אפשר להתמודד עם המתקפות האלו של המתנחלים והצבא כזרוע של המתנחלים? אז יש עדיין, אפילו היום יש הרבה פחות, אם פעם היינו יותר מנסים להוציא מהצבא איזושהי accountability, איזשהו ככה חוק וזה, זה החוק, אתה לא יכול לעשות ככה, אז זה תהליכים כאלה, היום זה כבר לא עובד באותו אופן, פשוט הם לא אכפת להם מהתהליכים, כי הם מתנחלים והם לא, אף פעם לא היה אכפת להם, ועכשיו הם בתפקידי הפיקוד. אבל עדיין אנחנו רואים שלנוכחות שלנו יש השפעה ביכולת להוריד את הלהבות, אני לא יודע בכמה, אבל אני חושב שזה מאוד ברור גם לעומת מה שקורה בצפון הגדה. יש ממש, אז הנוכחות עצמה עושה משהו, ובסופו של דבר הרבה פעמים נוצרים קשרים אישיים, שהמשהו הזה הוא יותר אפילו תמיכה רגשית אפשר לומר. כי אנחנו גם, הנוכחות שלנו מביאה גם את הקולות מבחוץ, גם את העיתונאים, לפעמים טכנית אפילו, האקטיביסטים יכולים להביא את העיתונאים, להגיע ופתאום יש איזה הד ציבורי לזה בעולם וכדומה, שזה נותן איזושהי תמיכה. אבל קשה לומר שיש איזו אפקטיביות נורא ברורה לדברים האלה. בהקשר הזה, קובי פטרסי שואל על נוכחות של מתנדבים בינלאומיים, ואולי אם אפשר לדעת אם יש איזו נוכחות עודפת, האם הנוכחות שלהם שם היא משמעותית בצורה אחרת או... היא מאוד משמעותית, האמת. יש את ISM ואופרציון דב, האיטלקים, והם שם בעצם משנת 2000, כמו תאיוש. הם קצת פחות יעילים, כי הם קצת פחות מכירים וקצת פחות מתייחסים אליהם באותה יראת כבוד נניח, לא שיש הרבה יראת כבוד, אבל טיפה יותר ליהודים. יש יעילות יותר גדולה ליהודים ישראלים, אבל בהחלט שהנוכחות שלהם היא גם נותנת איזשהו קונסטנט קבוע כזה, ויש גם עכשיו פלסטינים שמתחילים לעשות את זה בראס אל עוג'ה, ליד יריחו, ומביאים בעצמם, קוראים לזה Civil, Unarmed Civilian Defense, משהו כזה, וזה דבר שמתחיל להיות ככה לגדול, גם האו"ם מתחיל לתמוך בדברים שכאלה. קשה להגיד שיש לזה בדיוק את האפקטיביות, איזה אחוז אפקטיביות, אבל זה בהחלט תורם. בסופו של דבר אנחנו מאוד מעט. אז יש כאן שאלות רבות, לא נספיק להגיע אל כולם, על איך בית המשפט העליון מתערב או לא מתערב, שאלה לגבי הרצח המזעזע של עודה הדלין, זה משפיע, אבל אולי נסיים עם קצת אופרטיבי ואולי גם אופטימי, אולי אתה יכול להגיד לנו אם ואיך אפשר להצטרף לפעילויות? אז קודם כל, עכשיו אני רואה שאלי אבידור פה מהבקעה פרסם את מספר וואטסאפ של תמר ירון, ואני חושב שבוואטסאפ אפשר לשלוח לה ולקבל טופס הרשמה, וזה בבקעה, כלומר זה לא באזור שדיברתי עליו, לא במסף אריאטה,
בשביל מספר ידע יש הרבה יותר מורכבויות באיזשהו אופן, אבל אני מאוד אשמח אם רוצים לפנות אליי ואני אאסוף כמות מסוימת של אנשים. חשוב להגיד שהייתם, אם אתם מכירים אנשים שקשורים כדי שנוכל לאמת, כי החשש הרבה פעמים הוא ממושתלים או שתולים למיניהם, ואז אולי ננסה לעשות איזשהו דרך שככה לסיור ראשוני או משהו כזה. אני אשמח לעשות איזה זום ביחד, יותר קונקרטי, לעשות סיור או משהו כזה. תודה רבה איתמר, תודה גם בשם כל הקהל שכתב לך כאן, תודה על העבודה שלך שם, וכמובן שבאת לדבר איתנו היום. תצטרפו אלינו גם מחר, יהיו כאן שתי סטודנטיות של אוניברסיטת חיפה, פעילות עומדים ביחד, שידברו איתנו על המאבקים שהן מנהלות, מאבקים מוצלחים, ונתראה מחר. אני רק שם את האימייל שלי, או שאתם תשימו, אם מישהו רוצה. תשים את זה. אם תוכל לכתוב כדאי, כי אני לא יודע, אין לי הנה, יותר הייתי עכשיו. אני רוצה רק להוסיף עוד דבר אחד, זה שהאתר שלנו, לכל אלה שמסתכלים באתר על ההרצאות שפספסתם, האתר שלנו יורד עכשיו לכמה ימים לשדרוג, אז עמכם הסליחה, ועוד כמה ימים נחזור עם אתר יותר נגיש ומשודרג. אז תודה. אז אני שם פה את האימייל שלי למי שרוצה. נהדר, אנחנו לא רואים אותו, מצוין, כן. המייל שלי איתמר כאן בצ'אט. כן. לפנות אליו, ותודה ועד מחר. שוב תודה רבה איתמר. תודה לכם, יום טוב.